צווארון. כמו צווארון. וכאילו לא יצא לראות מצוי עדיין. אבל מתחיל להגיע. כן. צווארון. עמדות כאלה. איזה יופי. יש פה כמה תמונות יפות. אם הם מעל המים, מעל הבריכה, אז הן פשוט נראות כחולות. זה עוד יותר יפה. כאילו פתאום אתה רואה כמה ציפורים יורדות לבריכה, וזה נראה כאילו הן לגמרי כחולות, ואז שהן קצת מתרחקות. בוא לראות, בוא תראה. בוא תראה. אתה רואה את הציפור? אז כשהוא הגיע לפה המקור שלו היה קצת פתוח. למה המקור של כל הציפורים עכשיו כמעט פתוח? שנורא נורא נורא חם. ציפורים כשחם להם, הם לא מזיעות. נכון, אנחנו מזיעים. ואם אנחנו מזיעים ועומדים מול מאוורר, אז אנחנו מתקררים. אבל לציפורים אין יכולת להזיע. והם מה שהן עושות זה נקרא הלכה. חודשי ירדן אנשים. היית בחור ירדן? בטח. השנה כאילו? כן, בטח. המקננים קפצו לפשחה אחרי זה, יש המון ברור ירדן. אז כסופי מקור הודים הם מין... תמונה יפה יש לך עכשיו. כן, הם בווידאו. כסופי מקור הודים זה מין שהגיע לפה על ידי האדם. הבאנו אותם כדי לגדל אותם בכלובים. אנשים אוהבים לגדל משום הציפורים בכלוב. והכסופי מקור הודים, כמו שאתם רואים, יש להם מקור שמותאם לאכילת זרעים. יש להם מקור קצר ושמן. יחד איתו הם מצליחים לפצח זרעים. ובישראל, כמו שאמרנו, הם מין פולש. הם הגיעו לפה על ידי האדם. הם ברחו בכלובים רק רגע. היה לנו אחד בטיבוע בתחנה לפני שבועיים. וואי. חוקיקה, כן? כן.